שמי ברוך הולנדר, אני ילד ניצול שואה, ובתור שכזה אני נרגש היום, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, להדליק נר זיכרון לזכר בני משפחתי שנספו בשואה, לזכר אבי הרש רוטשטיין, לזכר בני משפחת אמי מגטו ורשה ושנספו בטרבלינקה, לזכר סבי וסבתי שיה ורבקה סקוברונק, מוורשה, ולזכר ילדיהם גידליה, ברוניה, מקס ויזיק, השם ייקום דמם. זכרם צרוב בליבי לעד, ודמותם מלווה אותי יום-יום. הולדתי ב-17 ביוני 1941 בביאליסטוק. למקום הזה ברחו ההורים שלי מוורשה לאחר פרוץ המלחמה בניסיון לברוח לברית המועצות. תוך חודשיים הוכנסנו אנחנו ועוד עשרות אלפי יהודים לתוך הגטו בתנאים איומים של רעב, צפיפות ומחלות, והגרוע מכל אקציות וסלקציות. באחת האקציות האלה הוריי, אני והשכנים התחבאנו בעליית הגג. כשהגרמנים מסתובבים מלמטה, אני פרצתי בבכי, ואז השכן שהתחיל לחנוק אותי, אבי התעשת, ובקור רוח ובתושייה הצליח להציל אותי מהשכן הזה. לאחר המקרה הזה, ההוראי החליטו שהם צריכים לברוח מהגטו ולהתפצל. אבי נשאר בגטו, אני ואימי עם חזות ארית ברחנו לצד של הפולנים. הפולנים לא הגישו עזרה, הם חששו לחייהם, ואז אימי... בלית ברירה, רצתה לחזור לגטו, היה מאוחר מדי, כי התחילו שילוחים למחנות המוות. אימא נשברה, לא ידעה מה לעשות, ואז החליטה, החליטה, החלטה מאוד קשה מבחינתה, לנטוש אותי בכנסייה. לאחר שהשאירה אותי בכנסייה, וסגרה את הדלת אחריי, אני התמרדתי, פרצתי בבכי מר, אימא נשברה, חזרה ולקחה אותי, ושוב ניסינו את מזלנו בצד הארי. כאן, מצאנו משפחה פרבוסלבית של פולנים, שהם לא היו קתולים, אנשים יותר נוחים שעזרו לנו. המשפחה הזאת, גומומסקי, הנחה את אמי איך להשיג תעודת אזרחות פולנית, ולאחר מכן גם תעודה של עבודה ברשות הרכבות, כי אמי הייתה דוברת גרמנית. והנה, למרות שחשבנו שהכל מסתדר, פתאום השכנים של הגומומסקי הזה יום אחד באו ואיימו עליו. אנחנו נראה לך מה זה להחביא אישה יהודייה עם ילד. אמא נבהלה חשבנו לברוח, אבל הוא אמר, תישארו פה. הוא לקח אותי ביום ראשון, אני לא הייתי נימול, הטביל אותי בכנסייה והוציא לי מטריקה, תעודת לידה ותעודת הדבלה. עם התעודה הזאת אמא סידרה אותי בבית היתומים של הכנסייה. שם הייתי כשנה וחצי עד שנתיים עד תום המלחמה. בזמן שאמא עבדה ברשות הרכבות, אבא שהיה צריך לחבור אליה, לאחר שברח מהגטו וקפץ מהרכבת, התחבא בחצר של פולניה, ביקש עזרה ומים, היא הזמינה ז'נטרמריה והם ירו בו למוות. אנחנו מתקרבים לקיץ 1945, לקראת סוף המלחמה. אמא בא לקחת אותי מבית היתומים, הנזירות אומרות לה בפולנית, אוי, ג'צקוס ברו, הילד מת. היא אומרת שהיא הרגישה שכאילו ברק חוצה את גופה, אבל היא התעשתה, ובקור רוח היא אמרה, אני לא אעזוב את המקום עד שתנו לי את הילד. הם בררו שהם לא יכולים עליה, והחזירו אותי לאמי. ב-1946, אחרי המלחמה, אמי הכירה בחוז'וב את שלמה הולנדר, שאיבד אישה וילד, הם התחתנו והפכנו למשפחה. ב-1948 עלינו לישראל ובנינו את חיינו מחדש. בארץ המובטחת. את סיפור המאבק בהישרדות שלי אני רוצה להקדיש לשלושת ילדיים, לשמעונה, אייל ומיטל, ולנכדים, לתומר, לרומי, למיקה, לאילאי, ליאלי ולירי. וכמובן, לשלושת נכדיים ריגה, למילה, לרונה ולדני.